אוקיי חברים, שלום לכולם, אנחנו היום בשיעור מספר 5. תודה רבה שאתם ממשיכים איתנו, ובשיעור הזה בעזרת השם אנחנו נלמד על נדל"ן מסחרי. אז קודם כל, מהו בכלל נדל"ן מסחרי? נדל"ן מסחרי הוא כל שטח שאינו מיועד למגורים. זה יכול להיות משרד, זה יכול להיות חנות, מרכז קניות, מבנה תעשייה. כל הדברים האלה בעצם מוגדרים כנדל"ן מסחרי, הם לא נדל"ן למגורים. מה היתרונות של נדל"ן מסחרי? בדרך כלל המחיר זול יותר, גם כשאני מדבר פר מטר. בנדל"ן מסחרי אנחנו יכולים למצוא גם 12-14 אלף שקל למטר, שהיום בדירות זה כבר מאוד מאוד קשה, אלא אם כן זה בפריפריה הרחוקה, אבל אז מחירי הנדל"ן המסחרי בפריפריה היו נמוכים עוד יותר ממחירי הדירות. היתרון השני זה בעצם אופציה לרכישת שטח מחיר נמוך יותר. היום לצורך העניין אפשר להגיע ולקנות משרד גם של 10, 12, 15 מטר, 9 מטר, גם 30 מטר. ובן אדם שיש לו לצורך העניין את ה-200-300 אלף שקל יכול בעצם ללכת ולקנות משרד על שמו, כי השטח מחיר יכול להיות נמוך יותר, ונוסיף לזה את המחיר למטר שהוא נמוך יותר. זה באמת אכן אופציה, מה שאין כן בדירות. למצוא היום דירות של 20-25 מטר הרבה הרבה יותר קשה. הדבר השלישי זה בעצם התשואה הגבוהה, זאת אומרת ביחס למה שאני משקיע והתשואה שאני אקבל. תשואה על דירות היום עומדת ממוצע של 2.5-3%, שבנדל"ן מסחרי אני יכול להגיע להרבה יותר, אני יכול להגיע ל6 ו7%. היתרון הנוסף חברים זה בעצם הוצאה מוכרת. כל הוצאה שיש לי על העסק, לא משנה מה זה, אם זה שיפוץ, הוספה, או לא משנה מה עשיתי, בעצם זו הוצאה מוכרת שבסופו של דבר אני יכול להזדכות עליה. אז אם ככה, מה החסרונות בעצם ברכישת נכס מסחרי? דבר ראשון, מס רכישה מהנכס הראשון. זאת אומרת, אם בדירת מגורים לצורך העניין יש לנו פטור, כמו שאתם זוכרים, עד 1,919,000 וכולי, פטור מלא על דירה יחידה. בנכס מסחרי, מהשקל הראשון, מהנכס הראשון, אני כבר אשלם מס רכישה. לא משנה אם היה לי נכס לפני או לא היה לי נכס לפני, או שיש לי 2 או 3 או 5, כל נכס מסחרי משלם 6% מס רכישה. חיסרון שני שיש לנו, כשאני קונה נדל"ן מסחרי אני חייב להיות עסק, חייב להתנהל כעסק. עסק זאת אומרת לפתוח תיקים ברשויות, מע"מ, מס הכנסה, ולהתנהל בעצם מול הרשויות השונות. זה מוסיף לי הוצאות, זה מוסיף לי רואה חשבון, דיווח כל שנה, בעצם להתנהל כמו עסק לכל דבר. החיסרון השלישי זה עליית ערך נמוכה. חברים, כמו שאתם זוכרים, מי שעושה ומרוויח הכי הרבה כסף בנדל"ן הוא בעצם מי שמצליח להשביח את הנכס שלו, לא מי שמקבל תשואה כל חודש. בנדל"ן מסחרי בדרך כלל עליית הערך היא מאוד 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 נמוכה, בפרט במשרדים כמו שנראה בהמשך. מה שאין כן בנדל"ן למגורים, ששם הביקוש לעומת ההיצע הוא תמיד יותר גדול, ממילא המחירים עולים. חיסרון רביעי זה בעצם תחלופת הסוחרים הגבוהה. כשאנחנו לוקחים נכס מסחרי, אז מגיעים כל מיני חבר'ה שהם סוחרים, הם לוקחים לצורך העניין, יש פה טעות בסוחרים, כמו שאתם רואים על המצגת, זה סוחרים, הכוונה מלשון שכירות. אז כשאנחנו מגיעים לרכוש, שאנחנו בעצם קונים נכס מסחרי, אנחנו נדע שהסוחר שלנו שהגיע, יכול להיות שזה עסק שלא יצליח, משרד שיסגור, משרד שיעתיק את העבודה שלו למקום אחר. התחלופה היא הרבה הרבה יותר גבוהה מאשר משפחה שמגיעה ומשתכנת בעצם באזור, ואני יכול להיות איתם לאורך שנים. חיסרון נוסף זה בעצם מס הכנסה מהשקל הראשון. זאת אומרת, אם בכל חודש אם אני מזכיר דירה, יש היום פטור עד 5,474, בעבר זה היה עד 5,030, זה עלה. הזכרתי דירה עד הסכום הזה של 5,400, אני פטור בעצם ממס הכנסה. לעומת זאת בעסק מסחרי, בנדל"ן מסחרי, כשאני רשום כעסק, אני משלם מס הכנסה מהשקל הראשון, לא משנה אם הרווחתי 2,000, 3,000, 4,000, אני בעצם משלם. כמובן שאם הצעות שלי גברו מעל ההכנסה אז אני לא אשלם, אבל זה כבר ניהול של עסק רגיל. וההוצאות השוטפות, הארנונה והדמי הניהול מאוד מאוד גבוהים. ארנונה, כמו שאתם זוכרים, זה בעצם מס לרשות המקומית. ארנונה במגורים וארנונה של מסחר הם שתי דברים שונים. ארנונה למסחר יכולה, בירושלים לצורך העניין, מגיעה ל350 שקל למטר שנתי. זה מאוד מאוד גבוה. וגם הדמי ניהול, דמי ניהול זה בעצם ועד הבית שמשלמים ברוב הבניינים. אז בבניין משרדים זה נקרא דמי ניהול. הדמי ניהול בדרך כלל הוא מאוד מאוד גבוה. מה קורה אם לצורך העניין חודש, חודשיים הנכס שלכם עמד ריק? בשונה מדירת מגורים, אתם תשלמו הוצאה גבוהה של ארנונה ודמי הניהול. חברים, אני רוצה להגיד כמה מילים וסקירה בעצם על שוק המשרדים.
דבר שתפס תאוצה בשנים האחרונות, ואני רוצה פחות או יותר לעשות לכם סדר מה קורה עם זה. חברים, על פי נתוני הלמ"ס, בשנת 2022, 1 מתוך 10 משרדים בבירת התעסוקה בתל אביב נותרו ללא סוחרים. בבני ברק מעל רבע מהמשרדים ריקים לחלוטין. וכל זה לפני שבכלל דיברנו על כל הבניינים שבבנייה, תנופת בנייה מטורפת של משרדים. אתם נוסעים היום בכבישים הראשיים ורואים את זה, ומגדלים שכבר יש להם אישורי תב"ע והם עדיין לא התחילו בנייה. כבר על פי המצב העכשווי, זה הנתון, וזה נתון גרוע. דרך אגב, שוק המשרדים הוא במשבר עולמי, לאו דווקא בארץ. אבל בארץ זה ממש, זה חריגה לעומת העולם, זה חריגה מאוד מאוד גדולה. איך בעצם הגענו למצב הזה שיש חריגה ותנופת בנייה כל כך של משרדים והמשרדים ריקים? אז קודם כל חברים, כמו שאתם זוכרים, הארנונה החודשית לרשות המקומית, כמו שאמרתי לכם, הנדל"ן מסחרי, שזה גם משרד, היא מאוד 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 גבוהה. מה קורה? מבחינת הרשות המקומית, היא אומרת לכם, תקשיבו, אני אתן לכם תב"ע שתבנו כמה שיותר גבוה, תבנו שיהיה כמה שיותר מטרים של משרדים. למה? בסוף היא משלשלת את כל הרווחים שאתם משלמים ארנונה מאוד מאוד גבוהה לכיס, מבחינתה שיהיה כמה שיותר משרדים. דבר שני, עלות בנייה נמוכה ליזמים ביחס לדירת מגורים. בדירת מגורים היזם מוסר את הדירה ברמת מעטפת, ברמת גמר, זאת אומרת חלוקה פנימית של הבית, ריצוף, מזגן אם הוא נותן, דלתות, מטבח, שירותים וכל מה שצריך. במשרדים רוב היזמים מוסרים את המשרד ברמת מעטפת, זאת אומרת הם מקבלים ממש גוש של בטון, אתם עושים את הריצוף ואתם עושים את החלוקה הפנימית, ואם אתם תרצו שהוא יעשה אז אתם כבר תשלמו על זה תשלום אחר לגמרי, ממילא הרווחיות שלכם תיפגע. אבל ברגע שעלות בנייה ליזמים היא נמוכה, מבחינת היזם הוא יכול לקחת כמה מגדלי משרדים במקביל ולבנות אותם, כי ההון העצמי שלו נמוך יותר בגלל שהעלות בנייה נמוכה יותר. אז זה גם כן גרם למצב שרוב היזמים בנו מגדלים. דבר נוסף זה בעצם כל המשקיעים הקטנים, כל מיני משקיעים שיש להם את ה-200-300 אלף שקל הון עצמי והם רצו נכס שיהיה רשום על שמם, אמרו יאללה איזה יופי משרד, כמו שאתם זוכרים אפשר לקנות משרד 15 מטר, 18, 20 מטר, ב-10-12 אלף שקל למטר, 200-300 אלף יש להם משרד, היו מבסוטים. זה דרבן בעצם גם את היזמים שהיו מוכרים את המשרדים עוד לפני שהבניין בעצם היה הוקם, וגרם לכמה שיותר יזמים להיכנס לשוק המשרדים. דבר נוסף זה קבוצות הרכישה הרבות. קבוצות רכישה, כמו שאתם זוכרים, קבוצה שמתאגדת, יכול להיות לפעמים על ידי יזם שמארגן את הקבוצה, מתאגדת, רוכשת קרקע ובונה בעצם פרויקט. היום למגורים עם כל הסיפורים שהיו, עם זכף ציבה וענבל אור ואלדד פרי וכל הסיפורים שהיו, אנשים מפחדים להיכנס לקבוצות רכישה בנדל"ן למגורים, מה שאין כן קבוצות רכישה לנדל"ן מסחרי, שכמו שאתם זוכרים המחיר למטר נמוך יותר, אז הסיכון של הבן אדם הוא נמוך יותר, הוא אומר מקסימום סיכנתי את ה-50, 100, 200 אלף שקל, זה בסדר. קבוצות הרכישה תפסו טרנד מאוד מאוד חזק על מגדלי המשרדים, והיו בונים ובונים בעצם בכמות מאוד מאוד גדולה. כל הסיבות הללו ועוד סיבות יצרו לנו עומס רב של משרדים. ומה קרה בשנים האחרונות? שימו לב. הגיעה הקורונה, בשנת 2020 הגיעה אלינו הקורונה. עסקים רבים סגרו, בעצם יצאו מהנכס, וחברות שלא יצאו, הם הבינו משהו אחד, הם הבינו שאפשר לעבוד גם מרחוק. ישראל מפגרת מבחינת העולם בנושא של עבודה ותעסוקה מרחוק. הקורונה חינכה אותנו שזה משהו שהוא באמת אפשרי, מה שגרם למשרדים, לחברות הגדולות לצמצם את המשרדים שלהם. ברגע שצמצמתי את גודל המשרד, ממילא יש יותר היצע בשוק. בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, משבר ההייטק, הגיוס של חברות ההייטק לגייס כסף הרבה יותר קשה להם. חוץ מזה, החברות הקטנות לא הצליחו לגייס כסף, ממילא הם סגרו, יצאו מהמשרדים, והחברות הגדולות שמתקשות בגיוס הכספים, מעדיפים לצמצם הוצאות. ובמה אחד הדברים שמצמצמים הוצאות? מצמצמים את שטח המשרד. חברות הייטק, אתם יכולים להיכנס ולראות 1,000 מטר משרד, חדרי פינג פונג, סנוקר, כל מיני דברים כאלו, החברות צמצמו את זה. זה גם השכירות החודשית שהם משלמים כל חודש, גם הדמי ניהול המאוד מאוד גבוהים וגם הארנונה המאוד מאוד גבוהה, אז בעצם גרמה להם לצמצם את המשרדים. דבר נוסף זה בעצם ההגעה למרכז הארץ. הפקקים והמורכבות הפכו בעצם למאוד מאוד קשים, למאוד מאוד מטורפים אפשר לקרוא את זה,
וחברות הבינו שלא חייב להיות באמת בבירת הארץ. פעם זה היה סמל, אני יושב בבורסה, אני יושב ברמת גן, אני יושב בתל אביב. היום חברות הבינו שאפשר ללכת גם למקומות אחרים, בפרט חברות שמארחות הרבה פגישות פנים במשרד, מעדיפות בעצם להתרחק. דבר רביעי זה בעצם נפילתה של חברת WeWork במשבר החללים המשותפים. WeWork הייתה לוקחת המון שטחים, ברגע שהיא הגיעה למצב של פשיטת רגל ממש בחודשים האחרונים, זה בעצם הביא משבר בכל החברות שלוקחים חללים משותפים, או החברות שהיו מציעים לכם לקנות משרד בתוך חלל משותף, הם יותר מפחדים, אנשים יותר מפחדים. כל הדברים האלו בעצם הביאו לנו היצע מטורף של משרדים. ואתם זוכרים חברים, כשיש היצע מטורף ואין ביקוש, המחיר יורד, ולא רק שהמחיר יורד, אתם כל חודש שלא הזכרתם את המשרד שלכם, אתם משלמים הרבה יותר כסף מנדל"ן למגורים. רק אצלנו פה במשרד, יש פה איזושהי חברה שלקחה 3 קומות, חילקה אותם לחדרים של בין 7 ל-9 מטר, הבטיחה לרוכשים שאפשר להשכיר בתשואה של 10%, 300-350 אלף שקל עולה בעצם עלה משרד, ובתמורה הבטיחו להם 3,000 שקל שכירות, 2,500 שבעבר זה היה נשמע קצת יותר ריאלי, היום זה לא ריאלי, המשרדים האלה 7-8 חודשים עומדים ריקים לחלוטין, אפילו חדר אחד לא הצליחו להשכיר, והחבר'ה האלה שרכשו, הם משלמים כל חודש כסף מהכיס על הניהול והארנונה, ולא רק על ניהול והארנונה, הם בעצם לקחו את הכסף שלהם, 300,000 שקל, לא משנה שהם לא הצליחו למכור את זה, ואם הצליחו למכור זה יהיה במחיר מאוד מוזל, הם הפסידו השבחה עתידית שהם יכלו לעשות אם היו קונים נדל"ן למגורים, וה-300,000 האלו יכלו להיות סכום אחר לגמרי. אם בכל זאת חברים אתם רוצים להשקיע במשרד, שימו לב, קודם כל בדקו את הסביבה ומה יצא המשרדים, אם מציעים לכם משרד, גם אם זה בלב תל אביב או בלב רמת גן, תבדקו מה קורה שם, תבדקו כמה משרדים ריקים יש, כמה משרדים פחות או יותר כמו שלכם יש, מה ההיצע לאזור, וזכרו, יש היצע גדול, הביקוש קטן, המשרד לא יושכר, אם יושכר זה במחיר מאוד נמוך. וכמובן את פוטנציאל ההשבחה, אם כבר אתם רוצים לקחת משרד, תיקחו מקום שיש לו פוטנציאל להשבחה, שהמשרד הזה בסופו של דבר יוכל להיות שווה יותר. תבדקו אם יש איזושהי רכבת עתידית שהולכת לעבור, או שזה בקרבה לשכונת מגורים, שאז אתם יודעים שכנראה שיהיה פה השבחה של הנכס. והדבר הכי חשוב לפי דעתי, אם כבר אתם רוצים לקנות משרד מניב, או נכס מניב, נכס מסחרי מניב, תחפשו נכס שיש בו כבר סוחר עם חוזה לטווח ארוך. טווח ארוך, אתם יודעים שבא לכם סוחר שהוא כבר בתוך הנכס ויש לו שכירות ל4-5 שנים, פחות או יותר תעשו חשבון מה הכסף שאתם מכניסים מהשכירות, מה העלות של המשרד שלכם, ואז תעשו חשבון אם זה באמת שווה לכם. חברים, נתראה בשיעור הבא.